אנחנו בחוף שדות ים, דולפין זכר צעיר, ממש ממש קטן, שנולד לא מזמן. ניתן לראות פה את כפלי הרחם. מדובר בזכר צעיר ממש ממש. אפשר לראות שהשיניים רק ממש מתחילות לבקוע, עדיין לא לגמרי בקעו. ניתן לראות פה ביסים, ייתכן של האימא שניסתה לשמור על הבקר. פה יש אולי סימנים של קריש, אבל לא בטוח. פה יש עוד שתי פציעות, שוב עם סימנים שנראה של דולפינה. נורא יפה לראות את השפם, את השערות של הדולפין. השערות האלה ייעלמו כשהוא יגדל. זה מעיד על זה שהוא מאוד מאוד קטן.